שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקריים. לא מעניין אותנו סקרים, רוצים לשמוע ישירות עם העם. למה ללכת ככה שאפשר להגיע דוח לאנשים? זה משאל עם כל יום, שואלים אותם, מה תצביעו בבחירות? אנחנו נגיד לכם בדיוק מה יקרה, במדויק, לא אולי, לא ליד, לא סטייה, בדיוק משאל עם. משאל עם, ערוץ 20, מתחילים. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בירושלים, השוק הכי תוסס, עם האנשים הכי נחמדים. מה שלומך, יקירי? 100%, הכל בסדר. אתה שלמה, נכון? כן, שלמה. מכיר אותך מהשוק. הייתי פה. תשמע, עוד שבועיים, פלוס מינוס, הבחירות. מה עושים? מה מצביעים? אני חייב לדעת מה אתה הולך להצביע. אני, יש לי את הבחירה היחידה, ושבחרתי בגלל הנכדים, אני בוחר ש"ס. כי אתה בעצם אומר, אני רוצה עולם תורה ייבנה. כי איך שאתה לא תרד, בסוף התורה בונה את העולם. אז למה לא יהודי תורה? למה דווקא ש"ס? כל אחד בזמן שלו, כל אחד מקציב לו, הקציבו לו זמן, נותנים לו מחשבה. להחליט דברים, הוא בוחר לא נכון, הוא מושפע ממה שהוא רואה, הוא מושפע מכל דבר שלא קשור לעצמו. בקיצור, ש"ס זה הבחירה שלך הנכונה, תורה, ברור. אריה דרעי. כי בלי אמונה אין תקווה, בלי תקווה אין לך תקנה, בלי תקנה אתה פג תוקף. אז זה האמונה וזה התקנה וזה הפג תוקף. שלא יהיה פג תוקף. לא. שלא יהיה. בזכות הש"ס, אם אין אמונה, יש אמונה, אין פג תוקף. מה שמך, יקירי? שמעון. שמעון, אני מכיר אותך, אתה אהוב עליי. שמעון, עוד שבועיים אנחנו בחירות. עוד שבועיים אנחנו בחירות, צריך לדעת מה עושים, מה מחליטים, תספר לנו. מגי. מגי, שנייה, מגי, שנייה. רגע, שנייה, חבדי פה, אל תזוזי, אל תזוזי. שנייה. מגי, שנייה, מהר תגיד לי מה אתה מצביע? שמעון, מה מצביע? אני עוד לא יודע. נו די, די, שמעון, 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 אל תרגיז אותי. זה לא העניין שלי אם אתה בוחר להתרגז, זה ממש... מה הכיוון? רק כיוון! אני לא יודע, אין לי כיוונים לנושא... ערך, בוא נ... מה אתה לא מצביע? בוא נגיד לי מה אתה לא מצביע. מה אני לא מצביע? אין הרבה דברים שאני אומר להם. אין לי מפלגות שאתה בטוח לא מצביע. לא, אני הולך רק על כן, זאת הבעיה שלי. בוא נתחיל... אני לא הולך על לא. בסדר, בוא נתחיל לעשות... אז מה כן? מה אתה מציע? בוא לך לא. לא, אין לו. אין לו, אני גיל 3, יש לי כבר מספיק נכדים. כן, כן. אין לי לא, לא אצל הנכדים, לא אצל... הולכים על כן. אנחנו בימין או בשמאל? אנחנו לא בוחרים לפי ימין ושמאל, כי אין פה ימין ואין פה שמאל. אנחנו הולכים לכיוון... אנחנו הולכים לכיוון השפיות. נו. הולכים לכיוון מי שיראה מתווה שאני יכול לחשוב קודם כל שיש לו צ'אנס להצליח. יהיה בן אדם מי בוא חם בעולם בינתיים. אני לא יודע, אני קורא את כולם, אני אמשיך לקרוא את כולם, אני מקווה לשמוע. אין לך פעימת לב על משהו? לא, אני עובד עם השכל בבחירות. השכל לא התחיל לעבוד כבר? מה אתה רגיל לגעת את הדקה האחרונה? כן, מה קרה? למה לא? עד הרגע האחרון דברים משתנים. אתה אמרת פה לפני רגע, אני ראיין אותך עוד פעם כי דברים משתנים. רק הרגע האחרון. טוב, בסדר, מה שלומך? הייתי מציע לך קודם כל לפנות... איציק כהן, קודם... אני בדילמות, נכון שבפעם שעברה ראיינת אותי לפני חודש, אמרתי ביבי באופן מוחלט, אני... סורי, אני בדילמות, אני מרכז ימין, זאת המגמה שלי, ואני לא בטוח עדיין. לא ביבי? לא ביבי בטוח? אני לא בטוח בכלום. מי האופציה, ביבי או מה? לא יודע. אני רוצה לראות מה היו הרכבים. אמרתי לך, אני מרכז ימין. אז רגע, ביבי סימן שאלה. מה? ביבי סימן שאלה. סימן שאלה בהחלט. ביבי סימן שאלה, בסדר. לא, אוקיי, ביבי. כן, שלום לך, ישבתי. מה אתה אומר? מה הולכים לעשות? מה שלומך אתה? אני במצב מצוין. רק חשוב לי לדעת מה אתה הולך להצביע בבחירות. מה אתה רוצה שאני אצביע בבחירות? לא רוצה שתצביע, אני רוצה שתדעת מה אתה מצביע. הליכוד! ביבי נתניהו! רק תסבירי למה, אני אין לי בעיה, רק תסבירי למה, אתה צריך להסביר, אתה צריך לנמק. כי בינתיים הוא הכי טוב שיש. אף אחד לא יכול להחליף אותו. אף אחד לא יכול להיכנס לנעליים שלו. הוא כועס, אבל אתה יכול לכעוס. לא כועס, הוא לא כועס, למה אתה משהו כועס?
כן. לא, עזוב אותה, עזוב אותה, תגיד מה אתה, עזוב את האחרים. הבעיה של הליכוד היום זה לא ששמים בכל שוק דוכן עם ההצלחות של ביבי. עכשיו הייתי בסניף, לא רצו לפתוח לי את הדלת. ייצור ביבי וזהו. אין משהו אחר. מה זה, אתה... אני נולדתי בליכוד. אוקיי, בסדר. אני לא בא לך בטענות. אמא שלי מאצל אבא שלי מלחי מלחמות. הבנתי, הבנתי. ליכוד, אז ליכוד. אומר ליכוד. כן, בטח ליכוד, בגדול. איציק ליכוד, באיציק ליכוד בגדול. מגי, מגי, מגי. סליחה, אדוני. מגי, ביי בבקשה. מגי. פגי. פגי. פגי זה בנק. לא, פגי. פגי זה בנק. אני עיתונאית, זה לא לעניין. כן? פגי? בג'רושלם פוסט. מה, איזה כתבות את עושה? אני עושה עכשיו כתבה על העסקים שנפתחים היום הראשון, שמסעדות וברים ובתי קפה נפתחים פעם ראשון אחרי כל... זלטו. מקווה שזה יחזיק מעמד. אמן. אז תגידי, מה מצביעים בבחירות? אני הולכת להצביע ליהדות התורה. וואו, תסבירי רק, אין לי בעיה, רק תסבירי למה. לא, לא, אני לא אצביע. אבל האמת היא שהם הראויים ביותר, כי הם היחידים שעובדים של הציבור שלהם. אני לא הציבור שלהם, אז זה בעייתי אולי. אם אני אצביע למי שמקורב למה שאני מאמינה, אף אחד מהם לא יגיב. אז זה לא תורה, לפחות יגיבו. כן. ליצמן, גפני. גפני, מקלב, פינדרוס, כן. הם עובדים של הציבור שלהם. זכותך, זה בסדר גמור. אני לא אצביע ליהדות התורה, לא צריך לראה להיסחף. זה היה להצביע? לא, לא, לא היה להצביע להם, אבל היה ראוי להצביע להם. אז מי, תגידי, אתה בלבלת אותי עכשיו. תהיה עקבית, נו. אני כל... רוב השנים הצבעתי תמיד לעבודה, ונראה לי שגם הפעם. מה, מירב מיכאלי? לא בגלל מירב מיכאלי, בגלל התנועה. כרגע יהיה עבודה, מה לעשות? בגלל תנועת העבודה. אז מירב מיכאלי... אבל אולי, זה לא סגור. זה לא סגור. איך אני יודע, אני אבוא אליך לפני הבחירות, מה אני אעשה? תבוא אליי עוד שבועיים, אני אגיד לך. אוי, עכשיו אני צריך לבוא עוד פעם לפה לירושלים, באמת. אוי, באמת? את לא יכולה להתאמץ עוד פעם איזה בשבילי? ירושלים זה... יש לי מה לעשות, יש לי שישה ילדים, את רוצה שאני עכשיו אסתור פעם מיוחד, לגשות אותך בתסבי? את לא יכולה להחליט עכשיו? תחליטי עכשיו, נו, תחסכי לי את הנסיעה. אני ארוץ, ואני אצביע לעצמי. זה די, די, באמת, נו, פגי. רוב הסיכויים של העבודה, באמת. מה, תגידי עבודה, מה, תכניס סחור סחור. עבודה. מרב מיכאלי. תגידי, מרב מיכאלי. טוב, בסדר, בוא נלך הלאה. אין בעיה. באמת, אני... מה פתאום? סליחה, אדוני, אתה יכול לעצור שנייה? מנחה, לא יכול עכשיו. איזה מנחה? שלום לך, יקירתי, מה שלומך? איך את מרגישה? בסדר. מה שמך? גנט. גנט? גנט. גנט, אוי, את מצביעה בנט, לא? לא. מה את מצביעה? ביבי. ביבי. גנט מצביעה ביבי. גנט מצביעה ביבי. רק ביבי. או, או, או. איך קוראים לי? שמעון. דני. דני, יו, מה שלומך, דני? אתה עדיין ביבי? רק ביבי. אבל למה אתה לא? ביביסטי, ביביסטי. אוקיי, בסדר. בסדר, דני, אוקיי. אוקיי. ערוץ זה הכל, בואו נמשיך הלאה, חבר'ה. על הכיפק. חברים, חברים, לעצור את השיחה. מה שמך? מנחם. מנחם, מה מצביעים בבחירות, מנחם? אני לא מצביע, לא הצבעתי אף פעם. פתק לבן. הפעם אני לא אצביע, לא, אפילו לא לבן. שחור. לא שחור, לא לבן, אני לא ממלא מה שנקרא תפקידו של האזרח מן השורה. למה? מפני שהממשלה, אני חושב שהממשלה לא ממלא את תפקידה כלפי האזרח. לכן אני מתנתק לחלוטין. אוקיי. אז לבן, לבן, שחור, כלום. אורי, מה תצביעי בבחירות ואני הולך? לא יודעת. את יודעת? לא. מה, פתק לבן? לא יודעת. את לא תצביעי בכלל? בכלל, אין הצבעה. אוקיי. מי יודע, אורי, מי יודע? מי ידע? אוקיי, בסדר גמור. אוקיי. מה שלומך, יקי, איך אתה מרגיש? טוב, תודה. שמך בישראל. אמיר. אמיר, ובחול? מה? בחול, איך קוראים לך, בחוץ לארץ? אמיר. אמיר, אמיר. מה תצביע בבחירות, אמיר? משהו בימין, בין נתניהו לביבי. משהו באמצע. או ביבי או נתניהו? כן. זאת אומרת, אתה מצביע או לליכוד או לליכוד? בדיוק. בסדר, זו תשובה. תסביר רק למה, תסביר רק למה. תשמע, אני בא מעולם העסקי. אני יודע שמנכ״ל טוב, משאירים אותו, לא מחליפים אותו במנכ״ל, שאתה לא יודע את התוצאות שלו. סימן שאלה. למה סימן שאלה? המנכ״ל הבא, המנכ״ל הבא, סימן שאלה. שהוא יוכיח את עצמו מנכ״ל במקומות אחרים, לחשוב, כרגע, בתור מנכ״ל, הוא מנכ״ל מצוין, למה להחליף אותו? בסדר, הסברת לי יפה, אז ביבי זה הסיפור. כן. סגור. די סגור. תודה רבה לך, אדוני, מה שלומך? יופי, תודה. שמך בישראל. משה. כן. מוזס. מה הולכים להצביע בחירות, מוזס? מה הולכים בחירות? מה מצביע? מה אתה הולך לשים בפקלפי?
ביבי. למה ביבי? בגלל שזה האדם הכי נאמן. כן, הכי טוב. תקשיב, אתה הולך... אתה הולך לקחת בעל מקצוע. אם אתה לוקח מישהו שלא מבין, או מישהו שמבין כבר. הוא כבר אכל את כל הזבל. אם אני אבחר, אגידו מה אתם רוצים ממני, אבל הוא אשם. אבל עכשיו אתה יכול להאשים אותו ככל דבר. ייצור ביבי. ביבי. מה אמרת? מה שמך? תודה רבה. מה שמך? יוסי. ג'וזף. ג'וזף, למה, מה אתה מצביע? מה מצביע? מה מצביעים? אני ביבי. אבל למה ביבי? עד הקבר ביבי. רק ביבי. אבל למה? למה? מה למה? קודם כל אין לו תחליף. מה תיקח? איך קודם לו? יאיר לפיד. יאיר לפיד. מה אני אקח? סער, גדעון סער. גדעון סער? בנט. הוא היה מתחתו כל הזמן. אז הוא יעבור אותו. לא רציני. לא רציני. אז ביבי סגור. ביבי. מה שלו? ביבי זה הביטחון שלו. שמח. תמר. תמר, למה ביבי? כי הוא האיש הביטחון שלנו. אני חיה בביטחון במדינת ישראל בגלל ביבי. הוא ימשיך להיות הלאה הלאה? הלאה הלאה. בגלל החיסונים? בגלל מה? לא, בגלל הכל, האמת, בגלל ה... הוא מייצג אותנו טוב. מה שמך? שמי אורנה. אורנה, גם ביבי? גם ליכוד? אני עוד לא החלטתי. אז למה אתה יודע, למה? אני חושבת, תראה, אני רגילה לביבי, בוא נגיד. אבל למה, למה? למה? ביבי נותן לנו ביטחון, ביבי נתן לנו חיסונים, ביבי הוא גאווה, הוא מייצג אותנו בחול, בכל העולם יפה. הוא עשה שלום והוא ממשיך לעשות שלום. ביבי! ביבי! אוקיי, מה איתך? ביבי. שמך? דודי. למה ביבי? כי ביבי נותן לך הכל, כמו שהם אמרו, ביטחון. לא יודע, אני לא יכול... אין מישהו אחר גם. אין מישהו אחר. לא, שר, בנט, יאיר. בנט, כולם מתחתיו. רק ביבי. סגור. ביבי, סגור. מה איתו? מה עם החבר שלך? מה שמך? רק רגע. רק ביבי. שם. אמי אבודרעם. אמי? רק ביבי. אמי? אמי אבודרעם. אמי אבודרעם, אתה אומר ביבי. ליכוד. בוודאי, רק ביבי. למה ליכוד? כי רק ביבי יכול להביא למה שאנחנו צריכים. אוקיי, 100%. מה איתך? אני גם רק ביבי. מה שמך? משה, מהפולה. משה, ביבי, רק ביבי? רק ביבי. אבל למה? כי הוא מנהיג בקנה מידה עולמי. ותחושה של ביטחון וכלכלה ו... ואני לא רואה מישהו שיכול להיכנס בנעליים שלו היום מול כל המנהיגים בעולם. אין לו תחליף מבחינתנו. סגור. כן, סגור, רק ביבי. יפה, טוב, שמרתם את זה סגור, אין לי משהו. בבקשה, שמך. גדי. מה? גדי. גדי. גדי, שנייה, רגע, שנייה, מה שלומך? מה אתה מצביע, גדי? ברור, רק ביבי. אבל למה? כי מה שעשה ביבי, כולם היום הם גם לא יכולים להיות עירונים לעומת מה שביבי. ביבי זה מלך. מלך אמנם יש אחד, אבל אתה יודע... יש גם ילדים למלך. אז המלך למעלה המליך את המלך? בוודאי, המלך למעלה, יש לו גם ילדים למטה, ביניהם זה אחד שקוראים לו ביבי. מה שעשה ביבי, אף אחד לא עשה ולא יעשה. נקודה. מנשי, מה שלא... עוד באת למחנה יהודה בכלל, אתה לא תמצא פחות. אין פחות. כי קוראים לו גדעון סער. בנט ויאיר. ויאיר. אלה כולם היו מתחתו. לא, הסברת את זה. מה את אומרת? מה שמך? קודם מה שמך? קודם מה שמך? מירי. לירי? מירי. מירי, מה תצביעי בבחירות? ביבי. בטוח. למה ביבי? כי הוא מלך. הוא מלך. בגלל שהוא מלך? איך קוראים לך? דפנה. דפנה, מה תצביעי בבחירות? אני אופטימית עכשיו, אני לא יודעת. לירי בערך. אולי ביבי. אולי ביבי, גם ביבי. טוב, בוא נצטלם, בוא נצטלם. תגידי ביבי בבחירות, הנה, יפה, יופי. מה שלומך? חמודת. מה שלומך? בסדר. מה שימך? יסודי. מה? יסודי. יסודי? יסודי, מה תצביע בבחירות? רק ביבי. למה ביבי? כי אני אוהבת אותו. למה את אוהבת אותו? אין. יותר ממני? מי אתה? אותי או את ביבי? מי אתה אוהבת יותר? באמת, אם אתה תלך כולנו נשמע. אתה משהו אחר, ביבי משהו. משהו אחר, אבל ביבי בטוח. הכי טוב? אתמול ראיתי אשתך, אתמול ראיתי אשתך חמודה. אשתי חמודה. אתה רוצה לשתות? כן, לא, תודה.
אתה יודע, מה, אותך לא דיברתי איתך. מה שמך? אבי, אב. מה תצביע בחירות? עוד צף. כל צף. לא אין לך כיוון, כלום? צף. עד כדי כך, מאוד צף. ימין, שמאל, אני צף. צף, טוב, הוא צף. אני מחזיר, יש לנו פרסומות. אני חייב לראות פרסומות, אנחנו נמשיך לשאול עוד שאלות, נגיע לעוד תוצאות. בסוף נחשב פה את הכל המחשבות, נחשב, ותקבלו תוצאות מדויקות, כמה קיבל כל אחד ובאיזה אחוזים. אנחנו נביא לכם את תוצאות האמת כאן בירושלים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן משאל עם, בוחרים ושומעים את העם, לא את הסקרים של העם, ישירות כאן בשוק. ואנחנו ממשיכים עם השאלות כדי לדעת מה יקרה ביום הבחירות. מה שלומך יקירי? טוב, מה קורה? שמך? שימי. שימי, מה אתה הולך לזה בבחירות? בנט. למה בנט? למה בנט? האמת אנחנו איתו כבר הרבה זמן. אתה קשר אישי? קשר אישי? לא, לא קשר אישי, אבל נראה שהוא מהחבר'ה הרצינים יותר והפחות שקרנים. אבל מה, הוא יזכה? הוא ילך להרבה פרי... תראה, הוא לא יזכה, אבל נראה שהוא סוג של לשון מוזניים עכשיו, אז דווקא כדאי לחזק אותו. הבנתי, אז בנט, מה אומרת אשתך? לא, רגע, אשתך, רק שמך, יש לך שם? יש לך שם? ענת? מה תסביר, ענת? אני עם בעלי. בנט? כן. למה? כי בעלי אמר. ראית מה זה? מה שבעלך אומר לך, את עושה? לא. מי דבר זה? לא בפוליטיקה, אני מודה. אני, מה שאשתי אומרת, אני רק עושה. מאמן. טוב, זה לא רע. אז בנט, בנט שניים. ענת, זה כולם שניים בנט. קיבל שניים פה. מה שמך? דוד. זה דוד, רבותיי. דוד בוחר בבחירות, הוא הולך להצביע. מה מצביע? ביבי. למה? ביבי, מלך ישראל, אתה מלך המשיח, מה? עד הסוף. עד הסוף, רק ביבי. רק עליו אתה סומך? רק עליו אני סומך. מה אני לא שואל אותך, מה אתה מוכר פה? כנפי, כנפי דוד. אז אני אבוא לקנות. לא, אחרי זה, אחרי זה, אחרי זה אני אבוא. מה שלומך, יקירי? מה קורה, אח שלי? מה שמך? אני אורי. אורי בתל אביב ואורי בירושלים. אני מתל אביב, אבל אני פה בירושלים. מה הולכים להצביע בבחירות, אורי? להצביע בבחירות, וואי, זו שאלה קשה. תן לי קלה. שאלה של אומס, שאלה של אומס. צריך עכשיו להצביע, מה זה קשה? זה הולך לקרות, מה? anyway, זה יקרה, זה יפגוש אותך בסוף. בסוף זה יפגוש אותי, אני בטוח שאני אעשה את הבחירה הנכונה. מה הכיוון? וואלה, בינתיים אין יותר מדי כיוון. יש... מה אתה לא תצביע? מה? מה אתה לא מצביע? מה, אני לא אצביע, בטח משהו... אני רוצה שאני אוכל לנסוע בשבת עם אוטובוס. זה אומרת או ליברמן או יאיר לפיד או כחול לבן או עבודה. זה הרבה, זה הרבה. אז תן לי אחד, נו. בוא נגיד ליברמן. ליברמן אמרת, אבל אתה הולך איתי לסחור. תגיד ליברמן, מה אתה הולך איתי? אני לא יודע פוליטיקה כל כך. ליברמן בטוח, למה? כי הוא יותר חסר בשבת. הבנתי, כן, זה הדיבור, אתה מבין? זכותך, זכותך. העיקר כל אחד הולך ועושה מה שהוא צריך. בטח. אז ליברמן אחד. 100%. ליברמן אחד. שלום, מה שלומך? מה עניינים, טליה? רק, טליה, מה תצביע בבחירות, טליה? בביבי. ביבי, למה ביבי? כן, על ביבי. כן, על ביבי. רגע, אתה תעצור, תעצור. רגע, תעצור, תעצור, תעצור. מה שמך? נווה. מה שלום, מה תצביע בבחירות, נווה? בנט. למה בנט? זה מה אני מעדיף. יש איזה סיבה? אין לי בחירה מסוימת. ככה בא לך באינץ' בהרגשה. בא לי ב... גם זה, גם בחירה. 100%. מה, איך שמך? יניב. יניב, מה תצביע? ביבי, בעזרת השם. למה? הוא מנהיג טוב, מנהיג את העולם, את ישראל, בצורה הכי טובה שיש. אין את שני לו, ואין כמו, באמת. אני מגיל קטן תמיד חונכתי מהבית, מבטן ולידה, להיות ימני, ואני אהיה ימני כל חיי. ורק ביבי, בעזרת השם. אמר את שלו, מה שלומך? בסדר. מה שמך? ליאת. ליאת, תגידי לי, ליאת, מה מצביעים בבחירות? צריך להצביע עוד מעט, עוד שבועיים. אני מה-20% שלא יודעים. אז בוא נחשוב ביחד. בוא נלך עכשיו להרפתקה, ואת ואני נחשוב גם את תחשבי בשבילי ואני בשבילך, טוב? נעשה את זה ביחד. בוא נתחיל עם מה אנחנו בטוח לא מצביעים. בטוח לא מצביעים ליכוד, רק שלא יהרגו אותי פה. אוקיי. ומה עוד לא? מה עוד לא? ליכוד. את רוצה שאני אצביע ליכוד? לא יודעת. מה שמך? שולי. איך? שולי. שולי, מה תצביעי? עדיין מתלבטת. מה הכיוון, הוא? ימין. ליכוד? אולי. אולי ביבי. עכשיו, למה? אז את אומרת לא ביבי? איימן עודה, הרשימה? צריך לעשות שינוי. הרשימה המשותפת תצביעי? אני מוריד, עכשיו אני פותח את העניין. אני מוריד לך את כל מה ש... חכי, תראי, לכי איתי עוד. עבודה מארץ תצביעי? לא. יפה, אנחנו מתקרבים! אנחנו מתקרבים! יפה, רגע. מה האופציות?
זה או בנט. כן. או גדעון סער. כן. או יאיר לפיד. יפה. אז אחד משלוש. לששון עכשיו, תגיד לי מה את רוצה היום, שיהיה לי את ההחלטה שלך היום. כנראה גדעון סער. גדעון סער. גדעון סער. מה שמך אמרת? ליאת. ליאת אומרת גדעון סער, ושולי אומרת ביבי. אמרתי, אולי ביבי. אז תגידי, את צריכה להחליט היום. היום, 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 יש לה הבחירות היום. אני מתלבטת בין ביבי לגנץ, כמה שזה יישמע הזוי. בין ביבי לגנץ? למה לא? כן. זה שני דברים שונים. לא. אני מתחבט בין שחור ללבן. לא, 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 זה לא נכון, זה לא שני דברים שונים. מה נחליט היום? רק להיום, מה נחליט, ביבי או גנץ? אתה ערוץ 20, ביבי. אנחנו נבחר בך. אני לא רץ, אני לא רץ, אבל יש שם איזה, יש לי חברה שהייתה בערוץ ילדים שהיא רצה עם העבודה, אז לא זה, את רוצה משהו מפעם? לא פעם. טוב, תודה רבה. רגע, לא, רגע, שנייה, המצטלמים? מצטלמים? אוקיי, מצטלמים. אני לוחץ למצטלמים. תחייך אבל, כן, תחייך. אני אחייך, ואתה לא תראה את זה. יאה, תודה רבה, תודה רבה. היי, חברה, מה שלומך? מעולה. מה שמך? שמך, רק מה שמך? מוריה. מוריה, מה תצ כרגע לא יודעת, אבל שס. שס, תרשום שס, מוריה שס. מה שלומך, לא קומה סבא? אני לא מאמינה שאני רואה אותך. אני לא מאמין שאני רואה אותך במציאות. מה שמך? יפה. יפה? מה תצביע בבחירות, יפה? עדיין לא החלטתי. תני לי בערך. מה הכיוון, מה הכיוון? שס. שס? למה שס? תורה. דתית, תורה. תורה, שיהיה תורה בישראל. שאני דתית. אמונה. שומרת שבת. שס. דברים האלה, כן, שס. אז למה לא אמרת רמת שס? הנה עכשיו, אמרת שס? כל הכבוד. עצור, אדוני, אדוני, תעצור. מה שמך? רואי. רואי, מה תצביע בחירות? רק ביבי. ביבי? למה ביבי? כן, הוא עושה את כל למען המדינה שלנו. רק ביבי. מה אשתך אומרת? ביבי. ביבי, מה שמך? שרון. שרון ביבי, אבל למה ביבי? בגלל בעלך אומר לך? בעיקר שלום בית קודם לכל. שלום בית, זה חשוב, זה חשוב. וזהו, אני חושבת שרק הוא יכול לעשות מה שקורה פה. להחזיק את מה שקורה פה. ביבי. קשה לשבת בכיסא שלו, אתה יודע. קשה מאוד. זה התפקיד הכי קשה בעולם, אני חושב. מי אתה? יותר קשה מי. אני לא יכול להגיד כי אשתי לא מרשה לי לדבר על זה. אוקיי. שלום בית, שלום בית. העיקר שהקורונה תיעלם, זה הכי חשוב. אמן, אמן, אמן. עצרי, עצרי, שמך בישראל? עליזה. עליזה, מה תצביע בבחירות? אני אחות. מה תצביע בבחירות? מה אני אצביע בבחירות? האמת, לאף אחד. פתק לבן. כן. למה? למה? לא חושבת שיש איזה מישהו ראוי. אוקיי, בסדר גמור. רגע, שנייה, מה שמך? שולה. שולה, מה מצביעים בבחירות? מה תצביעי? לביבי. למה ביבי? כי הוא בסדר גמור. את אוהבת את העבודה שלו? כן, מאוד. יפה? סופית? כמעט סופית. טוב, בסדר. תודה רבה לך. אדוני, תעצור שנייה. אדוני, מה שמך? מה שמך? יש לך שם? אתה הולך בלי שם ברחוב? אני אוהד. אז תגיד אוהד! רק תגיד לי מה אתה מצביע בבחירות ותלך. למרץ. מרץ שאולי יהיה בעיה עם אחוז החסימה. בסדר. ניצן הורוביץ, ניצן הורוביץ. ואת? גם מרץ. שמך? גאיה. ומה אם חס ושלום הכל ילך לפח? עדיין עדיף. מה? עדיף. עדיף. מרץ סופית. כן. בסדר, סגרנו. אוקיי, אנחנו נחזיר את השידור לאולפן, בינתיים המחשבון יחשב וישקלל את כל התוצאות ששמענו כאן בירושלים. ונבוא עכשיו עוד כמה שניות אחרי המעברון עם תוצאות סופיות, עם אחוזים. כמה קיבל כל אחד, אל תלכו לשום מקום. הנה אנחנו כאן בירושלים, רבותיי, עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. לא סקר, אמיתי. אנחנו כאן בקלפי, אנשים כמעט הצביעו, והנה התוצאות המדויקות. הליכוד. זו התוצאה הגבוהה ביותר בראשותו של ביבי נתניהו, כאן בירושלים, מחנה יהודה, 67%. הרוב של הרוב. אחריו עם 9%, שס. שס, 9%. זה כמעט נותן כבר את הרוב של הרוב יחד ביחד, כי הם הולכים ביחד. אחריו, לשון המאזניים, שאולי גם ילך עם הליכוד, בנט עם 9% גם כן. אז הנה יש כאן רוב מוחלט לצד של ביבי. אחריו מגיע הצד השמאלי, מרץ עם 6%, עבודה עם 3%, סער עם 3%, וליברמן גם כן עם 3%. אז בצד של לא ביבי אנחנו מוצאים שיש לנו כאן 9%, 15% בצד של לא ביבי, 15% ו85% אפשר לומר בצד של ביבי. אם זה היה כאן בירושלים, הבחירות המתקדמות כאן והיום, כנראה שהיה מנצח מובהק.
אבל אנחנו נמשיך לשאול עוד מקומות, עוד אנשים, נמשיך לבדוק ולבדוק עד שנדע את התוצאות הסופיות והמשוקללות במשאל העם שלנו. מחר נהיה עם עוד שאלות, עם עוד אנשים חדשים ומעניינים. אל תלכו לשום מקום, משאל עם, להתראות.